קיץ חם החל השבוע בשטחים הכבושים עם הפגנות בנעלין, בלעין, קדום ומאסרה. כך נראו הדברים ביום שישי האחרון בכפר נבי סלח ליד רמאלה, שמאז השתלטות מתנחלים על אדמותיו הפרטיות ועל מעיין אל קאוס, לא ידע סוף שבוע של שקט. כמו בכל שבוע, ההפגנה מתחילה במצעד לשותפים תושבי ותושבות הכפר מכל הגילים. הפעם השלטים בהזדהות עם האסירים שובתי הרעב. כשהמפגינים מגיעים אל הכביש ומתחילים לרדת לעבר המעיין, מתחיל ירי מסיבי של גז ללא שום פרובוקציה מצידם. כאן נראית מסעית הסקנק. מסעית היא מחל מים שמוערב בחומר כימי, מצחין במיוחד. המסעית מרססת את בתי התושבים במים מצחינים, ללא סיבה. ייקח שבועות להיפטר מהצחנה. כאן נראית נרימן תמימי ליד החיילים. ברור לחלוטין שהיא אינה מהווה שום איום. דקות אחר כך היא תעצר. כאן ניתנת ההוראה, תן בו גומי. גומי בגבו של מפגין שאינו מהווה שום איום, הוא בורח מן החיילים. כל אותו הזמן נוסעים המתנחלים כרצונם, רוחצים במעיין, בעוד הפלסטינים נורים ונעצרים בנסותם להגיע למעיין שאדמתו נגזלה מהם. מאז 2009 נעצרו רבים מתושבי הכפר במהלך ההפגנות ואחריהן. חלקם אף נפצעו, שניים מהם, מוסטפה ורושדי תמימי, נהרגו מיש הצבא. נרימן תמימי ורנה נזל, שתי הפעילות שנעצרו בהפגנת יום שישי האחרון, שוחררו רק אחרי שלושה ימים, בגלל ערעור הפרקליטות על פסיקת השופט הצבאי שהורה לשחרר אותן מיידית.